מעבדת שירות שדה גילת קיימת מעל 40 שנה בתור חלק ממערך שירות השדה של משרד החקלאות. המעבדה מונה כ8 נשים על טהרת המין היפה והחזק. אנחנו מבצעים בשוטף כ70,000 בדיקות בשנה. בדיקות של קרקע, צמח ומים של כל אזור הדרום, שאותם אנחנו בעצם מספקים לחקלאים באזור הדרום. הייחוד של מעבדת שירות השדה גילת הוא בקשר המצוין שיש למדריכים ולמחקר החקלאי ולחקלאים. כל נושא המים באזור הדרום הוא מאוד משמעותי, כי רוב החקלאות באזור הדרום היא בעצם מבוססת על חקלאות של מים שוליים. וההתמחות שלנו זה כל הנושא של מי קולחין, איך בודקים אותם, מה האיכות שלהם וכמובן מים מליחים. אנחנו מבצעים סקרי קרקע לפני השימוש בקרקע. בנוסף, אנחנו בודקים גם את איכות התשומות האחרות שהחקלאי משתמש בהן, כמו התשומות של הקומפוסט וכמו האיכות של הדשן שבה הוא עושה שימוש. בשנים האחרונות המעבדה פיתחה את כל הנושא של איכות התוצאה באמצעות הסמכה בתקן בינלאומי, איזו 17025, של כל בדיקות המים ובדיקות הקרקע. אנחנו בעצם מוודאים שהתוצאה היא מדויקת ונכונה. היא גם נכונה לאורך זמן, זאת אומרת, התוצאה שנתנו לפני שנה והתוצאה שאנחנו נותנים היום היא נכונה באותה מידה. התמיכה של קרן ניקה במעבדת שירות שדה גילת אפשרה לנו לרכוש מכשור שמעמיד אותנו בשורה אחת עם מעבדות מהטובות בארץ ובעולם. מקדם אותנו מבחינת היעילות של היכולת שלנו לענות מהר ולספק תוצאות במהירות. אחד הפרויקטים המעניינים לעתיד שאנחנו מתכננים הוא בעצם נקרא מו"פ תוצרי פסולת. הרעיון הוא בעצם להשתמש בקומפוסט ממקור אשפה לצורך טיוב של קרקעות באזור הנגב והדרום. הקומפוסט הזה יוכל לשמש כדשן אורגני שבעצם ישפר את היבולים וישפר את המבנה של קרקעות שוליות באזור הדרום.